בהיסטוריה של טלסקופ, טלסקופ זה המצאה אחת החשובות שהאנושות הביאה לנו, והיא מאפשרת לנו להעריך ולהגדיל את היכולות שלנו ולראות דברים, לא רק לראות דברים קרובים יותר של קרובים, למשל אוריות שמתקרבות או מה נמצא במרפסת ממול, אלא גם לראות כוכבים יותר רחוקים, גלקסיות רחוקות, והיום בעצם פחות או יותר עד קצה היקום. וכשמסתכלים על זה בצורה כזאת או אחרת, כאשר אנחנו מסתכלים רחוק, אנחנו גם מסתכלים אחורה בזמן. אנחנו נסביר את זה יותר מאוחר בהמשך ההרצאה, אבל הטלסקופ הזה מאפשר לנו לראות גם מאיפה באנו, לא מאיפה באו ההורים שלנו, ואנחנו יודעים, אלא מאיפה התחיל כל הסיפור הזה שנקרא יקום וחיים. אז בואו נתחיל. הסיפור של אופטיקה והגשות מתחיל לפני הרבה מאוד שנים, 424 לפני הספירה, זה בערך 2500, לפני 2500 שנה. המחזה אריסטופנס כותב מחזה, ובמחזה הוא מתאר קרב בין שני צבאות, ואחד הצבאות משתמש במיכלי זכוכית שקופים מלאים במים, כדי לרכז את קרני האור של השמש, ובעזרת ריכוז קרני האור האלה להעביר אש בשדות האויב. אנחנו לפעמים, חלקנו מהמבוגרים בכם, אני מאמין, שיחקו עם זכוכית מגדלת שמרכזת את האור ומדליקה קש יבש או דברים אחרים, אז הוא מתאר את הדברים האלה כבר לפני 2500 שנה, זאת אומרת שבני אדם ידעו על היכולת לכופף את קרני האור ולרכז אותה. זה עדיין לא משהו שמאפשר לנו לראות יותר רחוק, אבל בני אדם היו מודעים לעובדה שאפשר לכופף את קרני האור. בואו נמשיך. אחר כך יש לנו 2000 שנה שלא קורים הרבה דברים. למה? יש אימפריה היוונית, אימפריה רומית, ימי הביניים, שבהם באמת לא קרו הרבה דברים, חוץ מ... יש לנו המצאה חדשה, או לא בדיוק המצאה, החלק היחידים שידעו לקרוא אלה היו הנזירים ואנשי הדת, לא משנה באיזה דת, ברוב הדתות, שאנשים מתבגרים, הראייה שלהם כהה, הם רואים פחות טוב ולכן הם צריכים איזה שהם אמצעים שיוכלו להגדיל להם ולעשות להם את הדברים שהם רואים יותר ברורים, והאנשים האלה, הנזירים והכהנים, משתמשים בדבר שנקרא אבני קריאה. בהתחלה זה היו מין דברים שנראים כמו קופות מזכוכית, כמו חצאי כדורים מזכוכית, חלקם נמצאו ככה בטבע כפגישי זכוכית, אחר כך היו בונים תבניות מאוד מדויקות, מאוד חלקות של חצאי כדורים, היו יוצקים לתוך הזכוכית, אפילו היו עושים את זה במתכת, אפשר היה לתלות את זה לצבא, וזה היה משמש לאנשים כדי להגדיל ולראות את הטקסטים ואת החומרים שהיו כותבים בצורה יותר ברורה. אנחנו מדברים על האלף הראשון לספירה, המאה ה-11 גם, וגם המאה ה-12. עדן, סליחה, אתה רוצה את התאומה ככה? אתה רוצה שנחשיך את הבמה? זה בסדר גמור, זה מצוין. תודה רבה. במאה ה-13, המאה ה-13 זה 1201 ועד 1299. אנחנו מתחילים לגלות שאותם אבני קריאה, אנשים מבינים שאפשר לעשות אותם בכתרים שונים, בכימורים שונים, וכל כימור כזה מגדיל את הטקסט או את הדברים בצורה אחרת. וגם אנשים מבינים שזה גם יכול לתקן בעיות בראייה של אנשים. אנשים מבוגרים ששוב רואים קצת פחות טוב, מאפשרים להם לקנות בשוק עדשות כאלה, שבהתחלה הם בצורה של עדשה אחת, אחר כך זה כבר מופיע חזור לאחור, ובשתי עדשות במסגרת, והדברים האלה עוזרים להם, המשקפיים באות לעולם. בהתחלה המשקפיים ל... קצרי ראייה, המשקפיים לרוחק ראייה, זאת אומרת, העדשות הכמורות והכיעורות כבר נמצאות לנו ויש לו בעצם את המרכיבים שאפשר להתחיל לבנות מהם דברים אחרים. אנחנו מגיעים לתחילת המאה ה-17, ממש בהתחלה, אלף, המאה ה-17 תמיד שומרים המאה משהו, זה תמיד המספר לפני 1601 עד 1699, אז ב-1608 בהולנד כן, קורה דבר מאוד מאוד מעניין. אנחנו לא יודעים מי באמת התחיל את הדברים האלה, אבל היו לנו כבר עדשות כמורות,
ועדשות כאורות. האגדה מספרת שילדים היו לוקחים עדשה כאורה, ועדשה כמורה, שמים אחת מול השנייה, מסתכלים למשל אל ראש מגדל הכנסייה ורואים את הצלב גדול יותר, אולי מסתכלים אל המרפסת בשביל לראות מישהי או מישהו בצורה ברורה יותר. בכל מקרה, בינואר 1608 שלושה אנשים בבת אחת שלא מכירים אחד את השני, אבל הם עוסקים בליטוש עדשות, המקצוע שלהם זה ליטוש עדשות, הם מוכרים ומייצרים משקפיים, מגישים לממשלת הולנד, לנסיך מוריץ, בקשה לפטנט על המצאה מאוד מעניינת. צינור שבקצה אחד שלו, בקצה הקדמי, יש עדשה כמורה, ובקצה האחורי שלו יש עדשה כאורה. וכשלוקחים את הצינור הזה ומסתכלים דרכו דרך שתי העדשות, אפשר למשל לראות את הספינות של האויב יותר קרובות. ואפשר לראות למשל אם יש עליהם תותחים או אין עליהם תותחים. ואם צבאות האויב אפשר לראות עליהם, אם יש להם, באיזה חימוש הם משתמשים, באיזה כלי נשק יש להם. אני מדבר בעיקר על שימושים צבאיים, משום שההצעה של שלושת החבר'ה האלה בשביל הפטנט הייתה אמרה, זה יחזק את הצבא של הולנד. הולנד נמצאת באותם שנים במלחמה ארוכה מאוד, מלחמה של 80 שנה, וכל מי שחושב שמלחמות יכולות להיות קצרות, מלחמות יכולות להיות מאוד ארוכות, מלחמה של 80 שנה עם הספרדים. והנסיך ההולנדי די נרגש מההמצאה הזאת, הוא אומר, זה יכול מאוד לעזור לי, אני יכול לגלות, לעשות את המודיעין שלי הרבה יותר טוב. אבל, הוא אומר לשלושת הממציאים, אני לא יכול לתת לכם פטנט. פטנט אני יכול לתת לבן אדם אחד שימציא, אבל אתם שלושתכם אומרים שימצאתם את זה. לכן אף אחד מכם לא יקבל את הפטנט. אנחנו אומרים היום שמי שכנראה הגיש את ההצעה הראשון, או שעל שמו נרשם את ההמצאה הזאת, זה בחור בשם הנס ליפרלי, או ליפרשי, תלוי באיזה ספר אתם קוראים, והוא ההולנדי שעל שמו נמצאת המצאת הטלסקופ. אותו נסיך הולנדי נפגש במהלך המלחמה, כמו שקורה בהרבה מאוד מלחמות גם היום, במהלך המלחמה יש גם מסעי ומתן עם האויב כדי לנסות להגיע לאיזשהו הסדר. הוא נפגש עם הנציג הספרדי, ומספר לנציג הספרדי, תשמע, יש לי דבר חדש שנותן לי יתרון עליך, אז אולי בוא נפסיק להילחם, כי אני הולך לנצח אותך. הוא מספר לו גם על ההמצאה הזאת. ואז הנציג הספרדי עושה את כל הדרך בחזרה לספרד, בדרך עוצר בכמה תחנות, לא היו אז אינטרנט ואפשרות לשלוח את הדברים מהר, וההמצאה הזאת הופכת ונפוצה ואירופה כולה יודעת עליה. לאט לאט זה לוקח שנה פחות או יותר, בדרך הסיפור על ההמצאה מגיע גם לשר המדע של ממשלת פדואה, זה אזור מסוים באיטליה, ששם שולטת משפחה שנקראת משפחת מדיצ'י, ושר המדע שומע על הרעיון הזה של אותו מכשיר צינור עם שתי עדשות, והוא אומר, אני צריך לדבר עם זה מבחור אחד מאוד חכם אצלנו, קוראים לו גלילאו, אולי זה יעניין אותו. הוא מזמין אותו אליו בערב, ושם על בקבוק של יין טוב, הוא מספר לו על הרעיון הזה ועל ההמצאה. גלילאו נדלקות לו עיניים, במשך כמעט שנה הוא לוקח ומלטש עדשות, לומד ללטש עדשות, זה דבר שצריך לדעת לעשות, הוא לא כל כך פשוט. והוא מצליח לבנות לעצמו מכשיר כזה. התרשים הראשון שידוע לנו שכנראה הגיע לגלילאו זה אותו תרשים שאתם רואים ככה תמונה, זה נראה לא בדיוק מדויק, זה נראה כמו ציור של ילד, אבל זה השרטוט הראשון שידוע לנו על ההמצאה של הטלסקופ. בואו נמשיך. ואז ב-1609 שנה אחרי ההולנדי, גלילאו בונה לעצמו את המכשיר שלו, הצינור של הטלסקופ שלו עשוי מעץ, הוא מצופה באור, ויש לו עדשה קדמית כמורה, עדשה אחורית כאורה, וגלילאו מסתכל על זה ומצליח באמת לראות שהמכשיר מגדיל, הוא יכול לראות דברים יותר מקרוב, ובשלב מסוים הוא אומר, בואו נתחיל לכוון את זה גם על השמיים, אולי נראה גם בשמיים דברים מעניינים. וכאן אנחנו רואים גם תרשים, אנחנו רואים את העדשה כמורה מקדימה, את העדשה כאורה מאחורה, זה פחות או יותר ככה נראה הטלסקופ של גלילאו, וזה הבחור עצמו, והבניין הזה נמצא בפירנצה, אני מאחל לכל אחד מהמעטה, זה כאן המקומות היפים בעולם. נמשיך. אנחנו לא יודעים עד היום אם גלילאו היה הראשון שכיוון מכשיר כזה לשמיים.
ועדיין לא נקרא קדוש ברוך הוא, לא קיבל אפילו את השם. יש דיווחים שגם באנגליה מישהו בנה מכשיר כזה וכיוון אותו לשמיים, אבל בגלל האיכות האופטית הדי גרועה של העדשות שלו, הוא לא הצליח לראות שום דבר חוץ מנצנוץ מאוד צבעוני של כוכבים. אבל גלילאו הבחין בדברים מאוד מעניינים, האופטיקה שלו הייתה טובה מאוד, והוא ראה למשל שהירח, במקום כתמים על הירח, הוא רואה שבירח יש מכתשים ושרשראות הרים ואזורים שטוחים שהוא קרא להם ימות, כמו ים, והמכתשים, הוא היה יכול לראות את הצללים שהשמש נותנת על הירח ולגלות, לנסות לחשב את העומק שלהם ולהבין שהירח זה מקום מאוד גדול ושהאופי שלו דומה מבחינה הנוף לנוף מדברי שהוא גם מכיר על פני כדור הארץ. בואו נמשיך. אלה התרשימים האמיתיים, צילום של התרשימים האמיתיים של גלילאו לפי מה שהוא ראה בטלסקופ שלו. אנחנו צריכים להבין, הטלסקופ של גלילאו היה מכשיר שהוא נחות אפילו ממשקפת שדה הכי פשוטה שאתם יכולים לקנות לעצמכם כאן בסמיון, אבל זה עדיין היה הרבה יותר מה שהיה לכל מישהו אחר, והוא ראה ממש את הירח בצורה הזאת, כמו שאתם רואים, הוא ידע לצייר יפה וצייר בדיוק מה שהוא רואה, הוא מסביר על המכתשים ועל ההרים ועל הדברים האחרים. בואו נמשיך. אחרי שהוא מסתכל על הירח, גלילאו מסתכל גם על פלנטה נוספת, על צדק. ודרך הטלסקופ הוא רואה שלצדק, והתמונה הזאת, התמונה של באמת מה שרואים דרך טלסקופ, פשוט אפילו דרך משקפת שדה שמסתכלים על צדק, צדק נמצא בצוב הירח בלילה אחרי ההרצאה ממש ממש מעלינו בשמיים. הוא רואה שמסביב לצדק יש ארבע נקודות כאלה. והוא מצייר לעצמו בחוברת, במחברת שלו, הוא מצייר את המיקום של נקודות. לילה אחד, שתיים מצד הזה, אחת מצד הזה, לילה אחד, שתיים פה, אחת פה, ממש. הן משתנות הנקודות האלה מלילה ללילה. הוא מנסה להבין מה הוא רואה. מה זה הנקודות האלה שכל לילה הוא רואה אותם במקומות אחרים? לפעמים אחד מתחבק לו ויוצא אחר כך מאחורי הפלנטה, לפעמים היא לפניה, והוא רואה את הצלע שלה על הפלנטה. ואז הוא מסיק שכנראה הנקודות האלה מקיפות את צדק, ובעצם לצדק יש ירחים. לא ירח אחד כמו שיש לנו שמקיף אותנו, אלא לא יש לו ארבעה ירחים שמקיפים אותנו. וזה חדשה, משום שעד אז כולם, אבל כולם ידעו דבר אחד, שכל מה שיש בשמיים מסתובב סביב כדור הארץ. וכנראה הוא אומר, רגע רבותיי, אני רואה כאן משהו אחר, שמקיף משהו אחר, לא הכל מסתובב סביב כדור הארץ. באותה הזדמנות הוא גם מציץ בפלנטה נוספת בנוגה. נוגה זה פלנטה שזורחת באור חזק מאוד, חצי שנה מיד אחרי השקיעה וחצי שנה לפני הבוקר. וכשהוא מסתכל עליה דרך המכשיר שלו, הוא רואה שהיא נראה כמו ירח בצורה של סהר, והסהר הזה משתנה. פעם הוא דק מאוד, פעם הוא יותר עבה, וגם לפי זה האור של נוגה משתנה. והוא מסיק מכך שנוגה מוארת על ידי השמש, וההשתנות שלה, של האור שלה, זה בגלל שהיא מקיפה את השמש. וגלילאו מפרסם את הדברים האלה באותו מחברת שלו, באותו מאמר שנקרא מבשר הכוכבים, סדריוס נונציוס, ובעצם משנה מהפרסום של המאמר ואחר כך את התפיסה האנושית לגמרי. אם עד גלילאו חשבו שהכל סובב סביבנו, עכשיו אנחנו יודעים שהרבה דברים סובבים סביב השמש, כי יש כאן דברים שסובבים סביב דברים אחרים. הוא נכנס לוויכוח קשה עם האפיפיור באותה תקופה, ויכוח שהסתיים מבחינתו במעצר בית ארוך, המסרים שאנחנו גם מכירים היום, אז גם גלילאו דיבר אותם, וכך הוא סיים בעצם את חייו, אבל הוא העניק לנו בעצם את התפיסה שאנחנו יודעים נכון להיום שהיא התפיסה כנראה הנכונה. מה שאנחנו רואים בתמונה מאחורי שתי התמונות הקטנות זה צדק כפי שצולם מחללית שעברה לידו, וויג'ר, ואנחנו רואים ממש את אחד הירחים, רואים שזה ממש ירח שנמצא ממש מתחתיו. הבא. אז אחרי שגלילאו מפרסם את החוברת שלו בליל 14 באפריל 1611, זה כבר שלוש שנים אחרי שהמציאו את הטלסקופ, עורכים לכבודו מסיבה, איטלקים יודעים לחגוג כמו שצריך,
ואחד האורחים שם הוא משורר יווני, והוא מעניק להמצאה של גלילאו את השם טלסקופ, מכשיר שמאפשר לראות למרחוק. כאן בצילום אנחנו רואים את העדשה המקורית של אחד הטלסקופים של גלילאו, בנה קרוב ל-20 מכשירים במהלך ימי חייו, הראשון הגדיל לי בערך פי 3, והטוב ביותר שלו הגדיל פי 20 וקצת יותר מזה. העדשה הזאת נמצאת במוזיאון בפירנצה, ומשמשת היום הרבה מאוד מחקרים כדי לנסות ולייצר עדשות דומות ולהבין איך הוא הגיע למה שהוא הגיע. בואו נמשיך. הטלסקופ של גלילאו וגם הטלסקופים שהגיעו אחריו הייתה בעיה. בעיה גדולה מאוד. כשהסתכלו על דברים בשמיים, על כוכבים, הם לא נראו כמו נקודות. הם נראו מנצנצים בצבעים שונים. וזה לא היה כל כך ברור, ושהסתכלו על דברים, תנסו רגע להגיד קדימה? לא, קדימה. כשניסו להסתכל על בתים או על האוניות של האויב, אז גם על הגבול של האונייה הייתה איזו מין נימה סגולה, נימה ירוקה. אני מעריך שחלקכם שהסתכלו במכשירים אופטיים שהם לא באיכות כל כך טובה, ראו את אותה נימה הזאת, והנימה הזאת לא מאפשרת להגן לתמונה חדה. זה לא מאפשר להגיע לתמונה חדה רק כדי כך שגלילאו ניסה גם להסתכל על שבתאי. עכשיו הוא ראה שיש שם הצדדים איזה ממה שהוא חשב שאולי זה האוזניים של שבתאי, והיו כאלה שציירו איזה אולי ספל עם שתי ידיות, אבל התמונה לא הייתה מספיק חדה והוא לא יכול להבין מה הוא באמת רואה. הבא, והבעיה הזאת שלה, אנחנו יודעים לנו לקרוא לה בעיית האברציה הכרומטית, הספייה הצבעונית, תכף נסביר לנו איך זה קורה, זאת בעיה שהעיבה להמשך התפתחות של הטלסקופ, היינו צריכים לחכות עוד 50 שנה כדי שיבוא בחור שקוראים לו ניוטון ויפתור את הסיפור הזה. בואו נמשיך. עוד אחד. הנה, אנחנו רק רואים כאן תמונה של ירח שמצולם בטלסקופ שאין לו בעיה של אברציה כרומטית, שהוא לא מצולם בטלסקופ שכן יש לו את הבעיה, ואתם רואים את אותה נימה שמפריעה לתצוגה הזאת, לתמונה. אתם רואים אפילו שהתמונה מטושטשת. כמה שלא ינסו לחדד את התמונה, התמונה מטושטשת. הבא. אז החבר'ה שבאו אחרי גלילאו, ניסו לפתור את הבעיה הזאת בכמה שיטות. שיטה אחת הייתה לשים צמצמים. מה זה צמצמים? זה כמו צמצם של מצלמה. שהבונים טבעת בין העדשה העדשה שפולטת האור, האובייקטיב, לבין העדשה האחורית, טבעת שחוסמת חלק מהאור. ועל ידי כך הבעיה, חלק ממנה נפתר, אבל זה גם עולה לנו בכך שפחות אור מגיע לעדשה האחורית, ולכן הראייה שלנו היא פחות טובה. זה צורה אחת של פתרון. צורה אחרת של פתרון היא להעריך את הטלסקופ מאוד מאוד, וכאן אנחנו רואים משהו מאוד מוגזם, אבל זה מכשיר שבאמת נבנה. עד כדי כך שהכיפוף של קרני האור הוא כזה שבאמת התרכזו פחות או יותר באותה נקודה, וזה הטלסקופ של אגרסיוס באור של יותר מ-30 מטר. אנחנו מבינים שזה מכשיר ש... קודם כל צריך יותר מבן אדם אחד בשביל להפעיל אותו, צריך הרבה בני אדם בשביל להפעיל אותו, אי אפשר לכוון אותו לכל מקום, זה קשה מאוד. זה לא באמת פתרון אמיתי לסיפור הזה. אלא עולם הזה, 50 שנה אחרי גלילאו, מגיע ניוטון. הנה עוד דוגמה לאחד טלסקופ כזה, רחוק, גדול, אבל הפעם בלי צינור, פשוט שמים את העדשה הקדמית במקום רחוק, את העדשה האחורית רחוקה ממנה למטה, מסתכלים דרך הסיפור הזה, ועם זה אפשר גם לפתור חלק מהבעיה, אבל זה לא באמת פתרון אמיתי, שזה דבר מאוד לא נוח לשינוי. ואז מגיע ניוטון. ניוטון כבר עובד בשיטה המדעית לגמרי. הוא, כל דבר שהוא רוצה לחקור, הוא אומר, קודם כל נקרא מה העולם יודע, מה האנושות יודעת עד היום, ואחרי זה נראה איפה הבעיות נמצאות, ובואו נראה אם אפשר לבדוק ניסוי, לתכנן איזשהו רעיון שאולי יכול לפתור את הסיפור הזה. ובזמנו של ניוטון יש משחק מאוד נפוץ בשווקים, מנסרות מזכוכית. ילדים מאוד אוהבים להעביר דרך מנסרות הזכוכית קרני אור ולראות איך הוא מתפזר בצורה צבעונית. זה מאוד מאוד יפה, זה מאוד מרשים.
ניוטון מתחיל לחקור את הדבר הזה בצורה מסודרת, ומגלה שבעצם האור שנשבר, קטעי האור הצבעוניים האלה, הם רכיבים שונים של אותה קרן אור ראשונה שנכנסת בהתחלה אל המנסרה. והוא מבין שכל אחד מהצבעים האלה נשבר בתוך המנסרה בזווית שונה. הוא לא יודע להגיד שזה אורכי גל שונים ותדרים שונים ותיאוריה אלקטרומגנטית, כל זה הוא לא יודע. אבל זה עוד 200 שנה אחריו. אבל הוא יודע להגיד שהצבעים האלה אלה הם מרכיבים של האור, וכל אחד מהם שעובר דרך זכוכית נשבר בזווית קצת שונה. הוא אומר בעצם, עדשה היא כמו אוסף אינסופי של מנסרות קטנטלנות כאלה, והאור שעובר דרך העדשה נשבר גם בה, ולכן הוא נשבר למרכיבי צבע שלו, ואין שום סיכוי שכל האור שעובר דרך העדשה יתרכז באותה נקודה. הוא חייב להתפזר. וכך הוא מסביר למה האור שמתפזר, הצבעוניות הלאה, הוא מסביר למה באמת מי שיש לו טלסקופים רואה את הכוכבים הקטנטנים בתור איזה שהם פשטות מנצנצות צבעוניות, ולא יכול לראות דברים ברורים. והוא מבצע עוד כמה ניסויים, ובאחד מהם הוא טועה טעות קטנה, והוא קובע שאי אפשר לפתח את העדשות יותר וצריך לפנות לפתרון אחר. הפתרון האחר בא גם כן מדברים שידעו עוד לפניו, אבל ניוטון אמר בואו נשתמש במידע הזה לפתרון שלנו. הוא חושב במחקרים של רנה דקארט ועל מראות, הוא אומר, אני יכול לקחת מראה ולעשות אותה כאורה. האור שיפגע ויחזור, הוא לא עובר דרכה ולכן הוא לא יישבר האור. ובעצם בזה שהמראה כאורה היא תשמש לי כמו עדשה. אז יהיה לי את האפקט של עדשה שבאמת יגדיל לי את הדברים. בלי לשבור את האור ואני לא אקבל את הבעיה של הסטייה החומת של האברציה, שהדברים יהיו צבעוניים ומטושטשים. ועם הרעיון הזה הוא אומר, בואו נבנה טלסקופ. בואו נמשיך. ואז הוא בונה את הטלסקופ שלו. זה הטלסקופ של ניוטון, הטלסקופ הראשון שהיה לו, זה מכשיר מאוד מאוד קטן. כאן מאחורה נמצאת מראה. המראה הזאת היא בגודל של פקק של בקבוק בירה. 3 סנטימטר פחות או יותר. היא עשויה מסקסוגת, מתערובת של נחושת ובדיל. שהוא ליטש אותה ומרק אותה בעצמו מקדימה, בוא תעבור עוד קצת קדימה עוד אחד לא, תעזור אחורה, אין כאן ראשית של טלסקופ, לא נורא מקדימה, המראה, תעזור עוד אחורה יופי, מקדימה יש עוד מראה קטנה שנמצאת באלכסון והאור שהמראה הכאורה אוספת מוחזר בחזרה לחלק הקדמי של הצינור שם מחכה מראה באלכסון שמוציאה וכופפת את הקרניים הצידה ובצד של הטלסקופ יש לנו חור קטן שם שמים עינית ורואים את ה... ואפשר לקבל את התמונה. המכשיר הזה הוא מכשיר קטן מאוד, הוא מכשיר בערך בגודל הזה עם עדשה, עם מראה מאוד קטנה אבל ניוטון בעזרתו מצליח לראות דברים הרבה יותר ברורים אין יותר הפרעות של צבע, הוא מכוון את זה אל שבתאי ורואה את הטבעות בצורה ברורה לחלוטין ובעצם סולל את הדרך לבנייה של כל הטלסקופים הבאים הגדולים שרובם ככולם מבוססי מראות. הבא? יפה. תכנון מוקדם את הניוטון שהעלה גם את השימוש במראות אבל היה צריך לחכות עד כדי כך שיוכלו לבצע אותו הוא תכנון שגם אומר יש נשים מראה כאורה האור שיגיע מרחוק יוחזר וירוכז על מראה שנייה שלא תפנה את האור הצידה אלא תחזיר את האור שוב פעם בחזרה אחורה בתוך המראה הזאת נשים מקדח חור ומאחורי החור נשים את העינית ואת העין ובעצם זה יהיה אפשר לבנות טלסקופ קטן מאוד אבל שמאפשר לראות בצורה טובה מאוד רוב הטלסקופים של חובבים היום הם טלסקופים בעלי המבנה הזה והם מאפשרים לנו לראות תמונות מעולות. טלסקופים אסטרונומיים, זו שאלה טובה מאוד, הופכים את התמונה. אבל כשאנחנו מסתכלים על כוכבים, זה לא כל כך חשוב.
לנו שהם הופכים את התמונה. וחשוב לנו שאנחנו מסתכלים על האוניות בים, אנחנו לא רוצים לראות אותן תלויות מן השמיים. או אנחנו רוצים לראות אם מישהו עומד על המרפסת, שהוא עומד עם הרגליים על הרצפה, ולא הפוך. אבל בטלסקופים אסטרונומיים זה לא כל כך חשוב. אבל השאלה שלנו חשובה משום שעדיין היה שימוש גדול מאוד לטלסקופים שרצו להסתכל בהם תצפיות ארציות, ורצו לראות תמונה ישרה, ויודעים שהיה לצורך כך להשתמש בטלסקופים של מראות, משום שהם הופכים את התמונה וגם תצפית בהם היא לא כל כך פשוטה, הם מכוונים אל העצם ומסתכלים מהצד, ולכן היו צריכים למצוא פתרון גם לדבר הזה. אבל בינתיים, עד שנמצא את הפתרון לסיפור של העדשות, אנחנו נראה שהטלסקופים הגדולים עם המראות התחילו להיות גדולים יותר ויותר. זה אחד הטלסקופים של ויליאם הרשל, בחור שהיו לו הרבה טלסקופים, הוא גילה הרבה מאוד דברים באסטרונומיה, אחת התגליות החשובות שלו, הוא גילה את כוכב הלכת אורנוס. טלסקופ של הרשל, קוטר המראה שלו היה 1.20 מטר. זו מראה גדולה מאוד בכל קנה מידה, רק לידיעה, הטלסקופ הכי גדול שיש בישראל, שנמצא במצפה רמון, קוטר המראה שלו הוא 1 מטר. תשאלו, למה אנחנו צריכים מראות גדולות בכלל? מה רע בטלסקופים קטנים? ככל שהמראה או ההדשה של טלסקופ יותר גדולים, הם יכולים לקלוט יותר אור. אם יכולים לקלוט יותר אור, זה אומר שהם יכולים לקלוט גרמי שמיים רחוקים יותר, חיוורים יותר, שהאור שלהם חלש יותר. אם הם חיוורים יותר, זה אומר שהם רחוקים יותר. ולכן אנחנו רוצים לבנות טלסקופים גדולים ככל האפשר, כדי שנוכל לראות רחוק יותר. היום יש מראות שהכתרים שלהם הם 8 מטר, אפילו 10 מטר קוטר של מראה. בואו נמשיך. ואז אמרתי שאנחנו צריכים גם את לפתור את הבעיה של טלסקופים עם העדשות, כי צריכים גם תצפיות ארציות. ובשנת 1729, בחור בשם צ'סטר מור הול עושה תהליך מאוד מעניין. בואו נעבור לשקופית הבאה. הוא אומר, יש כאן משהו מעניין. האור נשבר, שהוא עובר דרך סוכרית, נשבר בזוויות שונות. האם יכול להיות שהאור שיעבור דרך סוגי זכוכית שונים יישבר בכל זכוכית בזוויות אחרות? הוא קורא את מה שניוטון כותב על העניין הזה, וניוטון אומר, זה לא משנה דרך מה האור עובר, הוא תמיד נשבר באותה זווית. הוא אומר, אוקיי, הוא כתב את זה, אבל אני חייב לבדוק את זה. זה דברים שהמדע עושה כל הזמן. אנחנו כל הזמן בודקים שוב ושוב את הניסיונות ואת תובנות שהיו למדענים שהיו לפנינו. הוא לוקח שני סוגי זכוכית. זכוכית אחת שנקראת קרום, וזכוכית שנייה שנקראת פלינט, צור. והוא מעביר דרכם קרני אור, והוא רואה שהזוויות שהאור נשבר בהן, הצבעים השונים נשברים בהן הם שונות. זאת אומרת, מה שניוטון כתב במקרה הזה, לא כל כך מדויק. זאת אומרת, אם אני אצליח לתכנן עדשה שתהיה מורכבת משני חלקים, גם מזכוכית הראשונה, פלינט, וגם מזכוכית השנייה, קרום, ואני אתכנן אותם ככה שקרני האור יישברו בזוויות השונות בצורה כזאת, שאני אוכל ללכד את רוב האור באותה נקודה. זה תכנון קשה, זה תכנון מסובך, אבל אפשרי. הוא מתכנן את הדברים האלה, והוא מבין שמדובר כאן בהמצאה חשובה. תבינו שוב, אנחנו מדברים על זה שאוניות וצבאות בכל העולם משוועים למכשיר שרואים בו ברור. עכשיו הוא אומר, זו המצאה כל כך חשובה, אני לא יכול ככה לחלק אותה חופשי, צריך לשמור על זה בסוד. ואז מה שהוא אומר, תלחץ, בבקשה, כדי שלא ידעו על זה שיש לי את הרעיון הזה, אני אתן, יש לי שני רכיבים שאני צריך לייצר, עדשה מחומר אחד ועדשה מחומר שני. אז אני אתן לאופטיקאי אחד ללטש את העדשה הראשונה, ולאופטיקאי אחר לייצר את העדשה השנייה. ואני לא אספר לאף אחד מהם מה החבר שלו עושה. הם לא ידעו אחד מהשני. הם ייצרו לי את העדשות, יחזירו לי, אני ארכיב ואני אראה שהפתרון עובד. ומה שהוא לא יודע,
שהוא חתם איתם חוזה, אדוארד סקארלט וג'יימס מאן, לא מרגישים בטוחים שהם יכולים לעשות את העבודה כל כך מדויקת, והם נותנים שניהם את שני העבודות שלהם למלטש הכי טוב שהיה באנגליה באותה תקופה, ג'ורג' באס. וג'ורג' באס מחבר את הדברים, ואומר, רגע, זה מתאים, אני יכול לשים אחד על השני, זה מתאים לי כמו פפה, כמו פאזל. אבל הוא בריקי, הוא מנומס, הוא לא מספר לאף אחד, הוא מחזיר לכל אחד מהם את הרכיבים אחרי שהוא מייצר אותם, הם נותנים את זה לצ'סטר מור הול, והוא חשב. וצ'סטר מור הול בונה לעצמו טלסקופ עם העדשה המיוחדת הזאת, ורואה כי טוב, התמונה חדה, החיים יפים. כאן קורה משהו מאוד מוזר, הוא לא מספר על זה לאף אחד, הוא שומר אצלו את הטלסקופ הזה, וההמצאה הזאת כמעט לא הגיעה להגיעת האנושות. אבל, כמו שאמרנו, ג'ורג' באס חשד שיש כאן איזושהי המצאה חשובה, ובאותה תקופה עוד אופטיקאי אחד בשם ג'ון דולונד גם חוקר את הסיפור הזה. הוא ישר הולך לאופטיקאי, כל פעם שהוא עושה ניסויים והוא צריך חדשות שיינטשו לו, הוא הולך לג'ורג' באס. וג'ורג' באס אומר לו, תשמע, היה אצלי, קיבלתי שתי עבודות מוזרות, אבל הן מתאימות. יכול להיות שזה פתרון. אז דולונד אומר, וואלה זה פתרון. הוא אומר לו, תעשה לי כאלה, וג'ורג' באס מייצר לו עדשות כאלה, ודולונד רואה, וואלה זה עובד, יש לי אחלה טלסקופ. רואים ברור, חד, מסודר. הוא בודק שאף אחד עוד לא יודע מזה. הבן שלו, פיטר, הבן של דולונד, פיטר, הוא איש עסקים. אומר לו, אבא, תרשום את זה פטנט, עכשיו. אז דולונד רושם על זה פטנט, ואז כל העולם יודע על ההמצאה הזאת. והוא מתחיל לייצר. ברגע שמישהו מקבל פטנט על המצאה, רק לא מותר לייצר את הטלסקופים האלה. אף אחד אחר אסור היה לו לייצר את זה. והטלסקופים האלה מתחילים להיות מיוצרים, הם יקרים מאוד, אבל הם נמכרים היטב בכל העולם. אבל המלטשי הדשות האחרים באנגליה אומרים, זה לא פייר. זה לא פייר. אנחנו גם רוצים לייצר. ואנחנו יודעים שהוא לא המציא את הדבר הזה, מישהו אחר עשה את הדברים האלה, כי השמועה, כמו שאתם אומרים, סודות לא נשמרים לעד. והם מגישים עתירה לבית משפט, כמו שאנחנו יודעים להגיש עתירות, ואומרים את זה גם היום, אבל בית המשפט נותן החלטה מאוד משונה. היא נראית לנו בהתחלה משונה, אבל יש בה הרבה שכל והרבה צדק. הוא אומר, כנראה שזה נכון שלא הוא המציא את הטלסקופ הזה. אבל בגלל שזה שהמציא לא חילק את המידע שלו עם האנושות ושמר את זה לעצמו, ובגלל שדולונד כן חילק את המידע לאנושות ואפשר לנו לראות דברים כל כך טובים וכל כך חדים, אז אני משאיר להם את הפטנט. הפטנט הוא ל-25 שנה. וחוץ מזה שדולונד מקבל את מדליית קופלי, זה הציון לשבח הכי גדול של החברה המלכותית הבריטית, והמשפחה של דולונד עושה במשך רבע מאה הון עתק מיצירה של טלסקופים, וגם הרבה אנשים חשובים מחזיקים טלסקופים שלהם. הבא. כן, זה על הגנת הפטנט, נמשיך. אתם רואים כאן כל מיני אנשים סלבים שהחזיקו טלסקופים של דולונד, מנלסון, אדמירל נלסון, ג'יימס קוק, הנשיא ארצות הברית, תומאס ג'פרסון, ואפילו אבא של מוצר שהיה לו מכשיר כזה. אבל, והמכשיר, ומאז יש לנו גם טלסקופים לתצפיות ארציות וטלסקופים טובים מאוד, כמובן גם טלסקופים אסטרונומיים, בעיקר שמצלמים לנו טלסקופים שמבוססי עדשות ופחות של מראות. המשך. והטלסקופים של המראות התחילו כבר לייצר מראות גדולות, אבל מראה, לייצר אותה זה קשה מאוד. תחשבו, זה מתכת. צריך ללטש אותה, זה עבודה קשה ללטש מתכת. ולמתכת יש תכונה, אנחנו מכירים את זה מכלי כסף שלנו, שהיא מתחמצנת. אז גם אם עשינו אותה יפה ומבריקה ואפילו מחזירה אור לא רע, אחרי כמה זמן שהיא עומדת ובאה במגע עם האוויר, החמצן שבאוויר מתרכב עם הפני שטח של המתכת והיא הופכת להיות עמומה. היא לא מחזירה אור כל כך. אני צריך למצוא לזה פתרון. אנחנו כבר נמצאים בסוף המאה ה-19. בחור הגרמני זה ג'וסטוס פון ליביג,
על ההרצאה שהוא קיבל אפילו שיפרו אותו בבול, ממציא תהליך אלקטרוכימי, באמצעות אלקטרודות ואמבטיות כימיות, אפשר לקחת זכוכית ולצפות אותה במעטה דק של מתכת של כסף. כסף זה מתכת שמחסירה אור, או שעכשיו אומרת המראה, חבל על הזמן. וזה מעטה כל כך דק שזה גם לא כל כך הרבה כסף, וזה המראה הזאת היא לא כל כך יקרה. ועל ההמצאה הזאת, קודם כל תדעו לכם, רוב המראות שאתם משתמשים מהן, גם שאתם מקלחים איתן, ומצחצחים מולם שיניים, תורדות לבחור הזה. וההמצאה הזאת בעצם מקדמת גם את האסטרונומיה הזאת. משום שמאז אפשר לייצר מראות מזכוכית, ללטש אותה, וללטש זכוכית זה יותר קל מאשר ללטש מתכת. זה עדיין עבודת פרך, אבל הרבה יותר קלה מאשר ליטוש מתכת. והציפוי שלה הוא הרבה יותר מהיר, אני לא יכול להגיד פשוט, כי זה לא תהליך פשוט, זה צריך מיכל, עם ואקום וכולי, אבל הוא אפשרי. וזה סולל את הדרך אל המאה ה-20 והטלסקופים הגדולים של המאה ה-20. עוד המצאה חשובה, עוד בחור גרמני, עוד בשוט, כמו שאתם רואים, אנחנו כבר מגיעים למאה ה-20, הוא ממציא זכוכית שנקראת בורוסיליקט. אנחנו מכירים את זה בשם קצת יותר מעשי, פיירקס. ברובנו יש כל מיני תבניות פיירקס שאנחנו שמים בתנור, אבל פיירקס היא זכוכית שיש לה יתרונות פנטסטיים, גם כשהיא מתחממת היא לא משנה את הצורה שלה. וזה חשוב מאוד במראות גדולות של טלסקופים, שלא ישנו את הצורה שלהם, שאם מלטשים אותם בצורה מסוימת, גם עם שינוי טמפרטורה שישארו באותו, באותה צורה מדויק. ואנחנו משתמשים גם במראות הגדולות וזכוכיות של פיירקס. היצרן הגדול של פיירקס עובר להיות בארצות הברית, מפעלי קורנינג שנמצאים במזרח ארצות הברית, והמראות הגדולות מייצרים אותן גם עוברות לצד השני של ארצות הברית, לתפנימה. הבחור הזה, ארנסט אבה, בחור גרמני גם כן, מגלה עוד סוג של זכוכית, זכוכית הפלואורית, והוא אומר, אם אפשר לבנות עדשה שהיא בנויה משני רכיבים והיא פותרת את רוב הבעיה הכרומטית, אם אני אעשה אותה משלושה רכיבים ונוסיף גם את זכוכית הפלואורית שמה, אני אפתור את הבעיה לגמרי. הוא משתמש בהרבה מאוד חישובים, היה צריך להגיע גם לידע מתמטי לא קטן וידע כימי במה שהוא עושה, הבחור הזה קיבל כבוד לא קטן, והוא מצליח לייצר עדשות שנקראות אפוכרומטיות, אין בהן שום סטייה צבעונית, חדות מאוד מאוד מאוד, כמובן גם מאוד מאוד יקרות עד היום. הדשה כזאת, למשל, בין קודש של 90 מילימטר, יכולה להגיע עד היום למחירים של אלפי דולר. הבא. אנחנו רואים כאן דוגמה להדשות, הדשה בת זמננו, הדשה של מצלמה, ואנחנו רואים שגם בהדשות של המצלמות שלנו, ההמצאות האלה של זכוכיות שבנויות משני רכיבים, מתקיימות גם בהדשה של מצלמה. אוקיי, אנחנו מגיעים בתחילת המאה ה-20 ומתחילים לראות מראות גדולות מאוד מזכוכית. בשנת 1908 נקרא בארצות הברית טלסקופ ריצ'י, שם בחור בשם ריצ'י, ובדרך כלל זה על שמות אסטרונומים חשובים. טלסקופ עם מראה בקוטר של 60 אינץ', זה חתיכת זכוכית. בקודר של 1.5 מטר, זה דבר די גדול, די כבד, והוא מוצב על ההר ניקסון ולארצות הברית. בטלסקופ הזה, בטלסקופ שבא אחריו, צופה בחור, תכף נכיר אותו, לפני הבחור שנכיר אותו, ונבנה טלסקופ עוד יותר גדול, עם מראה בקודר של 100 אינץ'. 100 אינץ' אחד זה 2.5 סנטימטר בערך. אז 100 אינץ' זה מראה בקוטר של 2.5 מטר. זה לא כל כך פשוט לייצר מראה כזאת, ולא כל כך פשוט גם למקם אותה הטלסקופ, ובונים את הטלסקופ הזה, והוא עובד, אנחנו כבר בשנת 1917, ומי שמסתכל דרך הטלסקופ הזה, זה בחור מאוד מעניין, בואו נכיר אותו, אדווין האבל. על שמו אדווין האבל נולד בסוף המאה ה-19, 1889. כמו רבים מהילדים שאנחנו מכירים היום, גם הוא התחיל להתעניין באסטרונומיה עוד שהוא היה ילד, בגיל 8 הוא
קיבל מסבא שלו טלסקופ קטן, ומאוד התעניין באסטרונומיה. אבא שלו אבל חשב שאסטרונומיה זה לא דרך להתפרנס. אז הוא אמר לו, קודם כל תלמד משפטים, תהיה עורך דין. אנחנו נפגשים בהרבה עורכי דין כאן בהרצאה הזאת, אז הוא לומד משפטים. אבל איך שהוא גמר את התואר, הביא את התעודה להורים, תתלו, עכשיו אני הולך לעשות אסטרונומיה. תואר ראשון, תואר שני, תואר שלישי, אוניברסיטת שיקגו, בהצטיינות, והוא קיבל גם את ההזדמנות, בגלל שהוא לא כבר מצטיין, לצפות ולהסתכל ולבצע מחקרים לטלסקופ הגדול ביותר בעולם, אותו טלסקופ שראינו בשיקופית הקודמת. הבא. ואבן הארדן מסתכל ומצלם, הצילום הפך להיות עסק שהוא נגיש יחסית, הוא מצלם גופים שעד אז קראו להם ערפיליות. זה גופים בצבע אפור, ראו שזה לא כוכבים, אבל גם לא ידעו להגיד בדיוק מה זה. והוא מתרכז באחד מיוחד, גדול יחסית, אפשר לראות אותו גם בעין רגילה, בלי טלסקופ, אם אתם נמצאים במקום מספיק חשוך. פעם קראו לזה ערפילית אנדרומדה, יש שם מספר קטלוגי של מסיה שנקרא M31, והוא בודק אותה במיוחד. שבעזרת הטלסקופ הגדול הזה הוא מגלה שבתוך הגוש האפור הזה הוא מגלה בתוכו כוכבים. הוא מצליח להבין שהכוכבים שייכים לערפילית הזאת ולא שייכים אלינו. הוא מצליח בחישובים די מורכבים להבין שהערפילית הזאת היא לא חלק משביל החלב. היא הרבה הרבה יותר רחוקה. הוא מצליח לחשב את המרחק בערך בין מיליון לשתי מיליון שנות אור מאימנו. הרבה יותר רחוק משביל החלב. שביל החלב מצד לצד זה בערך 100,000 שנות אור. הוא מדבר על פי 10 מרחק. כמה שנת אור אחת זה המרחק שהאור עובר בשנה. עכשיו רק שנבין כמה האור עובר בשנה, זה מספר גדול, אני לא יודע להגיד אותו. בשנייה אחת האור עובר 300,000 קילומטר. זה קצת פחות מהמרחק מכאן לירח. למשל, המרחק שלנו מכאן אל השמש הוא 150 מיליון קילומטר, וזה האור עושה ב-8 דקות. המרחק שלנו מכאן בצדק, האור עושה במשך שעה. עכשיו תנסו לחשב ולחשוב מה המרחק שהאור עושה במשך שנה. זה הרבה. עכשיו, מיליון שנה, זה אומר, זה בחלקים גדולים מאוד, זה עם המון המון אפסים, לא יספיק לנו כאן הבמה לכתוב את כל האפסים. אבל אם אתם זוכרים, כשהתחלתי את ההרצאה אמרתי שאנחנו בעצם מסתכלים לעבר. אם אנחנו רואים גוף שהוא במרחק מיליון שנות אור מאיתנו, זאת אומרת, האור שהגיע לעיניים שלנו דרך הטלסקופ, עשה דרך במשך מיליון שנה. זאת אומרת, אנחנו רואים אותו איך שהוא נראה לפני מיליון שנה. אנחנו מסתכלים עמוק עמוק בתוך העבר שלנו. והבל מסתכל על עוד גופים כאלה שהם ממופים, למשל M51, גרמי שמיים נוספים, ומגלה שהם רחוקים הרבה יותר, M51 זה עשרות מיליונים של שנות אור מכאן, ויש אפילו יותר רחוקים. על חלק מהגופים האלה הוא מגלה עוד משהו. הוא מקבל, רוצה לראות אותם בצבע מסוים, אבל הצבע שלהם הוא מקבל אותם יותר אדום ממה שהוא מצפה לראות אותם. והוא מבין שאם הם, כנראה שהכוכבים הם אותם כוכבים בכל המקומות. אז אם הצבע שלהם משתנה, אז זה יכול להיות רק בגלל, אולי, שהם מתרחקים מאיתנו. כמו שרכבת או שמכונית מתרחקת מאיתנו והיא צופרת, אנחנו שומעים את הצליל שלה הולך, כזה יורד הצליל, אז גם הצבע של משהו שמתרחק מאיתנו במהירות משתנה. הוא מבין ומסתכל לכל כיוון שהוא מכוון את הטלסקופ הענק הזה, שהכל בורח, הכל מתרחק, מכל מקום שמסתכלים, הכל מתרחק. הוא מציין את זה למחקרים שלו, והדברים האלה בעצם מהווים את הבסיס למה שאחר כך הגיע תיאוריה שאנחנו עוברים לה, היא לא כך תיאוריה, כי היא די מבודד בהמון תצפיות, שבעצם היקום מתפשט, והיום אנחנו קוראים לזה תיאוריית המפץ הגדול, שפעם הוא היה באיזושהי נקודה מאוד מאוד קטנה, וממנה התפשט במשהו היום. אז זה אדווין האבל,
נמשיך, עברנו עליו. עוד אחד. אחרי הבל, או בזמן שעוד היה בחיים, האמריקאים כל זמן מסוים מכפילים את הגודל של מה שהם עושים. כפול זיכרון במחשב, כפול ברוחב הכביש, כפול בנפח המנוע, הם גם בונים טלסקופ שהוא 200 אינץ', שכבר מראה בקוטר של 5 מטר. זה סיפור בפני עצמו, לייצר את המראות האלה, והטלסקופ הזה, האבל לא זוכה להציץ כל כך הרבה בו, הוא מתגלה כבן אדם לא כל כך בריא, והוא נפטר בגיל צעיר יחסית. לפני שהספיקו להעניק לו את פרס נובל, כי תכננו להעניק לו את פרס נובל על התוכניות שלו. המשך. בשנת 1962, אז נולדתי, זה היה לפני 50 שנה, הציעו בארצות הברית, כבר היו לוויינים, הציעו לשלוח לוויין לשמיים, שהלוויין בעצם יהיה טלסקופ בפני עצמו ויוכל לראות למרחקים גדולים, משום שאם הלוויין נמצא בחלל, הוא לא צריך האור לא צריך לעבור את כל האוויר המלוכלך והמזוהם, ויראו הרבה יותר ברור. כמובן שלקח עוד איזה 30 שנה שהצליחו לייצר את המכשיר הזה, והטלסקופ, החלל הראשון, אתם רואים כאן, הוא היום טלסקופ כבר מבוגר, שהעניק לנו מראות פנטסטיות של הדברים, והוא משמש אותנו טלסקופ האבל. הבא. זאת המראה של טלסקופ האבל. אנחנו רוצים שהדברים שמגיעים לחלל יהיו נקיים לגמרי, בלי אבק, בלי הבל פה של אף אחד, ולכן אתם רואים את האנשים שעובדים על המראה, עובדים עם כיסויי פה כאילו שהם עובדים לפני ניתוח מאוד רציני, הדברים צריכים להיות סופר נקיים. במראה הספציפית של טלסקופ האבל הייתה טעות מסוימת, טעות קטנטנה במיקרונים בליטוש, דבר שגרם לכך שבמפרס בחלל והסתכלו בו בפעמים הראשונות קיבלו תמונות מאוד מטושטשות. היה צריך לחכות כמה שנים עד שישלחו צוות האסטרונאוטה ממבצע הנדסי יוצא דופן שתיקן את הטעות שיש במראה והתחישה לנו להגיע תמונות מרהיבות של טלסקופ האבל. הבא. טלסקופ החלל מאפשר לנו לראות לעומק היקום. אנחנו יכולים לעשות פה צילומי שמיים וצילומים שמסתכלים לנקודה מסוימת בשמיים וחושפים חשיפות ארוכות כדי לאסוף כמה שיותר אור. אז פעם אחת חיוו את הטלסקופ לנקודה מסוימת בשמיים ועשו חשיפה, איסוף אור במשך שבוע או 10 ימים, הרבה מאוד זמן. לא חלקי שניות ולא כמה שעות, אלא כמה ימים. וכך הצליחו לקבל תמונה, אנחנו רואים חלק קטן מאוד מהתמונה, זו התמונה חומקית. אם תעשו את כולה, היא תתפוס כאן בוודאי לדעתי את כל השטח של כל הקיר של הבניין הזה. וכל הלכנוכים האלה, הקטנים האלה שאתם רואים, אלה גלקסיות. כמו הגלקסיה שלנו, שביל החלב. כל חתיכת לכלוך כזה קטן מכילה בערך 100 מיליארד כוכבים. כשאנחנו רואים את הדברים האלה, אנחנו רואים את זה בגופים הכי רחוקים ביקום, אלה הגופים היותר רחוקים ביקום. בעצם אנחנו רואים גם איך היקום נראה, לא שמונד, אבל נגיד שהוא היה תינוק. אז אלה זאת התמונה, להאמין אחד היפות ביותר של הניסוף החלל, למרות שהיא לא מבינים מה רואים, אני חושב מה רואים לך בקצת יקום. הבא. יש לך שאלה? כן. אם יש לך סיפה של שבוע, דברים זזים, לא? זה טלסקופ החלל הוא כזה, גם טלסקופים שעושים בכדור הארץ, בגלל שבאמת הדברים זזים, בונים מנועים ומערכות עקיבה שעוקבות אחרי תנועת השמיים. זו שאלה טובה מאוד. זה כן, זה כמו שאנחנו ממלאים בלי מים, אם נפתח את הברז לזמן קצר יהיה מעט מים, נכון? אז אותו דבר גם עם אור. אם נחשוף לזמן קצר, המראה תקלוט מהחיישן, ואיך אנחנו מצלמים, או העין שלנו יקלטו מעט אור. אם נחשוף להרבה זמן, אז יבוא עוד קצת אור, והתמונה, הדברים החלשים יותר, יהיו קצת יותר מוארים. זה אור שמגיע מהחלל, מהמקומות המאוד מאוד רחוקים. ואיך אתה לא קורא? זה סך על החיישן.
הפוטונים נדבקים על החיישן של ה... אומץ לב. אנלוגיה למים היא מאוד דומה. ככל שאנחנו נחשוף יותר, נוכל לראות גופים יותר חיוביים. אבל אני אתן לך, קוראו לו מתפשט, הוא הולך רגע מישר. אלא אין כאן פוגע כמשהו. אוקיי. הטלסקופ הגדול ביותר בעולם היום זה שני טלסקופים בהוואי, שלכל אחד מהם יש מראה בקוטר של 10 מטר. זה הרבה. עכשיו המראות של הטלסקופים בקק, שני טלסקופים משתמשים בהם כמו משקפת, שרואים כאילו שתי עיניים ומאחדים את התמונות. המראות שהן בנויות מחלקים, כמו המשושים שיש בכדורגל. מישהו משחק כדורגל? כן? יש להם משושים, חלקים כאלה שבונים כאילו פסיפס של הכדור. המראות של הטלסקופ הזה בנויים בצורה דומה, אבל מה שמעניין במראות האלה שכל חתיכה כזאת, זה בערך מטר על מטר חתיכה כזאת, יש לך חיישנים ודברים שמאפשרים לכופף אותם בצורה מאוד מאוד עדינה. עשו חישובים בצבא האמריקאי ואמרו שאם מצליחים לכופף את זה, את המראה בצורה מסוימת, אפשר להתגבר על הבעיות שהאטמוספירה, האוויר, שכבת האוויר גדולה שעוטפת את כדור הארץ, מקנה ומפריעה מספיק טובה. ובאמצעות חיישנים ומנועים מאוד עדינים, מערכות מאוד מאוד יקרות, זה עולה מיליארדים של דולרים, הטלסקופים האלה רואים לא פחות טוב מטלסקופ החלל. הבא, אנחנו מתקרבים לסוף. תצומת איתם את זה, לא? מה? תצומת זה, שביחד, נפתנו לא. למה, לא משמעי? לראות יותר. יש לנו לאסוף יותר אור. לא, זה לא כמו העיניים, לראות אחרונה. לא, לא בשביל לראות למה, בשביל לאסוף יותר אור. לא, אחד אחורה? לא, קדימה. אין אחד. אנחנו נמצאים עכשיו בשלבים מתקדמים של בניית טלסקופים גדולים הרבה יותר מהטלסקופים הקודמים. אני פה מדבר על מה שעובד להיות בעתיד. מה זה עתיד? מתי? עתיד זה, מדברים על 1916, זה ממש לא קרה. כביש 6 היא כבר אחרי זה. אוקיי? הטלסקופ הזה, רק שתבינו, הלכלוך הזה... זה בן אדם. זה בן אדם. אוקיי? כל אחת מהמראות כאן זה מראה בקוטר של 8.5 מטר. עכשיו קצת, אני אספר בקצרה איך עושים כאלה מראות, כי זה סיפור די מרתק. מייצרים אותם באוניברסיטת אריזונה, המפעל נמצא מתחת למגרש הכדורגל, הפוטבול של האוניברסיטה. מתחת לאדמה. יש שם תנורים גדולים מאוד בקוטר של 8.5 מטר. בתוכם מחממים אותם, לוקח כמה ימים טובים לחמם אותם. בתוך החום הזה שופכים את הזכוכית. מטילי זכוכית מאוד מיוחדים, ומתיחים את הזכוכית. ואז לוקחים את התבנית שבתוכה יש את הזכוכית המותכת והחמה הזאת, ומתחילים לסובב אותה. בגלל שמסובבים אותה, כמו שאתם בוחשים בתה לפעמים, ואתם רואים שפני התה, החלק העליון, מקבל את הצורה הכאורה הזאת, אז גם הזכוכית מקבלת את הצורה הכאורה, זה פרבולה מדויקת. אם הם מחממים את התנורים האלה ומחוץ לשיון שמישים ומצפים טובים, אז מה הם עושים? זה כמה מטרים טובים מתחת למגרש פוטבול, זה לא מפריע. עכשיו, כדי שזה יתקרר והזכוכית לא תיסדק, הקירור של המראה אחרי שהגיעו לצורה והזכוכית, זה כל הזמן מסתובב, תבינו איזה מבצע הנדסי מטורף זה. מקררים את זה. כמה זמן לוקח הקירור? שבוע. חצי שנה. חצי שנה. חצי שנה לאט לאט מורידים את הטמפרטורה. עד כדי כך שהמראה תיבצר ללא סדקים, עם הקירות המתאימה, כל מה שנשאר אחר כך זה ללטש אותה, לצפות אותה, ולשלוח אותה לצ'ילה, להרכיב אותה על המפלצת. מה? הכל מיוחד, בונים כלי רכב מיוחדים לסיפור הזה, הכל מיוחד, שום דבר לא אי אפשר לקנות על המדף. מה האופי של המראה? זה בנוי בצורה של מין כוורת כזאת, אבל הגובה הזה בערך מטר. זה מכשירים, זה מחציון. איך משנים את זה בכביש? זה יותר...
מכירה את המשכנים שמעבירים את המשכנים לפעמים כאן, בסוגרים לכביש חיפה? תודה רבה. אבא, אם זה לא הספיק לכם הגודל, אנחנו בונים טלסקופים עוד יותר ועוד יותר גדולים, כמו שאתם רואים, מראות של 8.5 מטר עוד אחד, ומתוכנן טלסקופ עם מראה בקוטר של 30 מטר. אוקיי? לצורך העניין זה טלסקופ פעיל בידו, זה הטלסקופ שבמראה בקוטר של 5 מטר. זה טלסקופ בגודל של 30 מטר, הוא מתוכנן, זה עוד לא מבוצע, אבל אני מעריך שהילדים שכאן יגדלו בטווח של עוד 10-15 שנה, הדבר הזה כבר לא יהיה ברמה של דמיון וציור, אלא דבר אמיתי. והמשך, והאיחוד האירופי מדבר על בנייה של טלסקופ עם מראה בקוטר של 100 מטר. אתם מבינים שהמחירים של זה הם מחירים? מה? יש תחרות ויש מאבק גדול מאוד התקציבים. אתם מבינים? התקציבים האלה הם בזמן מיליארדים. לא פחות מזה. היו סינים, לא? סינים זה דבר שהם... רגע, זה לא... הם רוצים להם לעצמם. סמכות שמאחדים את כולם, מקבלים 100 מטר. אבל 8.5 מטר? זה יציקה אחת. יש ביוטיוב סרטונים שמראים איך עושים את היציקות האלה. זה דברים עושים, זה תנורים באמת. זה מסתובב, זה ענק. מה? בוא נפעל בשביל הטלסקופ. זה נפעל ענק. רגע, מה זה ייתן לדבר? ככל שיש לנו מראות יותר גדולות, אנחנו נקלוט יותר אור. אנחנו יכולים לראות יותר רחוק. זה השאיפה שלנו לראות בקצה היקום, לראות את העבר שלנו. יש דבר כזה? לא מדויק, לא מדויק, אבל יש דבר כזה היקום המוקדם. אנחנו בעצם, המכשירים האלה שמסתכלים, לא מדברים על הקצה ועל המרחקים, אלא מדברים על השנים, על הזמנים. אנחנו רוצים לראות את הזמן הקדום ביותר. היה את המאמר של ילד, מטרפה, בן של האסטרונום. אסטרופיזיקאי, שבטעות גילה את תחילת היקום. תשמע, מכיוון שהמידע היום, המידע שהמכשירים האלה נותנים הוא זמין לכל. אלה לא מכשירים צבאיים, אלה מכשירים מדעיים, והגופים שמחזיקים אותם, בין אם סוכנות החלל האירופית, בין אם סוכנות החלל האמריקאית, הם מחלקים את המידע הזאת לציורים האלה, כל אחד נגיש אליהם. אם יש מישהו מספיק חכם שיכול להוציא מזה מידע, יכול כמובן לעשות לגלות דברים חדשים ומעניינים, מרתקים. איך זה יהיה באיזה מקום? זה אני לא יודע. כי יש אתרים באינטרנט, גוגל, תיכנס. כן, יש משהו, יש משהו שלא מסתדר לי, אבל גם האור בסופו של דבר מושפע מכוח המשיכה. ממש לא. כן, זאת אומרת, כן, סליחה, כן, אבל לא מקנה מידה הזה. האור מושפע מכוח המשיכה. לא מקנה מידה הזה, אוקיי. זאת אומרת שגם עכשיו... אור שמגיע ממרחק עצום, ובאמצע יש כוכבים שמשפיעים עליו בעזרת כוח המשיכה שלהם, אז אם ככה, המיקום המשוער של, של, של אותו גוף הוא לא המיקום האמיתי. זה נכון מאוד מה שאתה אומר, ומשתמשים בתכונה הזאת שהגופים הגדולים, בעיקר אנחנו מדברים פה על גלקסיות ועל גופים גדולים, בסדר גודל ערך שהם מחופפים את האור, מדברים על עדשות, או עדשה כבידתית. רעיון שאיינשטיין העלה בזמנו שהוא באמת גילה את הנושא שהאור מתכופף על ידי כוחות משיכה גדולים על מינימום כוכבים, אנחנו מדברים על דברים בסדר גודל של שמש ויותר, אז הוא מדבר על עדשה כבידתית, שבעצם גופים גדולים שהאור עובר דרכם או לידם יכולים לכופף אותו ככה ובעצם יכולים לשמש כעדשות. אנחנו מודעים לדברים האלה והתוצאות או המחקרים שמתקבלים לוקחים בחשבון גם את ה... כן. עד איפה אתה חושב שהטלסקופ של ה-100 מטר יכול להגיע? אני לא יודע להגיד. היום טלסקופים יכולים לראות בערך, עם חשיפות מספיק ארוכות, יכולים לראות בערך 13-14 מיליארד שנות אור מכאן. יכול להיות שהם יוכלו לראות לא יותר רחוק מזה, אבל יוכלו לקבל הרבה יותר מידע על מה קורה במקומות האלה. יש תמונות יותר ברורות. יש לראות על כוכב, נגיד, מחפשים חיים.
זה גם תחום מאוד מאוד מעניין שעוסקים בו ב-20 שנה האחרונות. הטלסקופים האלה, אלה שבנויים, לא אלה שבעתיד, אלה שבנויים, הם כאלה שמסוגלים לראות שינויים בכוכבים עצמם. אני מדבר על השמשות. הכוכבים הם כמו שמשות. כל הכוכבים שאתם רואים בשנה האלה, מטר פלנטות, הם כמו השמש שלנו. אבל בגלל שהם רחוקים, הם כמו נקודות. הטלסקופים הגדולים מסוגלים לראות שינויים בהם, שינויי אור קטנטנים, ולהבין מהשינויי האור הקטנים האלה שכנראה יש סביבם פלנטות שעוברות, ולפי גודל שינוי האור ועוד כל מיני מדידות שונות, לזהות מה גודל הפלנטה ובאיזה מרחק היא נמצאת, ולפעמים אפילו באיזה חומר היא עשויה. הטלסקופים הגדולים האלה כנראה יוכלו לתת לנו עוד יותר. נכון, היום אנחנו לא יכולים לראות את הפלנטות, אנחנו יכולים לחשב פחות או יותר את הגודל שלהם על פני כוכבים אחרים, בידועות מאות כאלה. מודדים מרחקים בשיטה של משולשים. אז המדידה של מרחקים גם של הירח, לקח משהו פשוט יותר. אז אנחנו יכולים למדוד את ה... לעמוד במקום מסוים על כדור הארץ, למדוד את הזווית שאנחנו מסתכלים על הירח, מאיזה זווית אנחנו רואים את הירח, ללכת למקום אחר, נגיד כמה מאות קילומטרים משם, למדוד משם את הזווית, ואז יש לנו צלע, בסיס של משולש, ושתי זוויות שמסתכלות על הירח, ואם אנחנו יודעים צלע בשתי זוויות, אנחנו יכולים לחשב את האורך של הצלעות של המשולש, ובעצם מזה להגיע המרחק שלנו מן הירח למשל. עכשיו, כשמדברים על כוכבים, הם הרבה יותר רחוקים, זה שנות אור, זה לא שניות אור, זה מספרים הרבה יותר גדולים. אז במקום הצלע של המשולש על פני כדור הארץ, שזה מאות מטרים, אומרים, אנחנו יודעים מה אורך הקוטר של המסלול של כדור הארץ סביב השמש. אוקיי? אם הרדיוס שלנו פחות או יותר מכאן עד השמש זה 150 מיליון קילומטר, אז נגיד שהקוטר כולו, זה פעמיים המרחב הזה, זה 300 מיליון קילומטר, אז יש לנו צלע מסוים. נמדוד חצי שנה פעם אחת בשנה נמדוד כאן, אחרי חצי שנה נמדוד מכאן, את הצלע אנחנו יודעים, את הזווית אנחנו יודעים. לא, במקום שבו אנחנו נמצאים, אנחנו לוקחים את האופק שלנו ומודדים את הזווית. יש מכשירים למדוד את זה, ימאים. ימאים משתמשים במכשירים האלה לניווט כבר מאות שנים. טכנולוגיות שידועות, זה לא מאוד מסובך, זה גם לא מאוד פשוט, אבל בוא נאמר שעם ידע של בית ספר תיכוני וקורס בניווט, אפשר לבצע את המדידות האלה, זה לא כל כך משנה. לא, אני רק אומר, הם עושים את זה, זה יותר פשוט ממה שזה נשמע. לא צריך לשלוח חללית לשם בשביל להגיע, אבל הרעיון של להגיע שאם חסרנו, אנחנו צריכים צלע משולש מספיק גדולה, שתחשוב שאפשר לקחת את הקוטר שלנו סביב השמש, כן. שאלה מאוד טובה. אנחנו חייבים, קודם כל אנחנו אומרים, אנחנו מסתכלים בזה, אנחנו אומרים, אוקיי, זה אנחנו רואים. בואו ניתן לעוד מישהו להסתכל, וגם הוא יראה. אנחנו משתדלים שהאחר שיסתכל לא יהיה חבר שלנו ולא יהיה תלוי בנו. בעיקר האנשים שלא תלויים אחד בשני רואים את אותו דבר ומדווחים על אותו דבר, כנראה שהוא נכון. אין לנו בדרך אחרת באמת לבדוק את זה. סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, שהאור הוא בעצם תופעה של תופעה שמורכבת גם מגל אלקטרומגנטי. זאת אומרת, שילוב של תופעה חשמלית ותופעה מגנטית, ואנחנו באמצעות אחר כך, הבן אדם פיתח גם את מכשירי הרדיו ואת האפשרות לשדר וכו', אז מכיוון שחלק מהאור הנראה הוא אור שאנחנו משתמשים בו במראות, אבל יש גם הרבה מאוד אור שהוא לא נראה, אבל הוא מתנהג בדיוק אותו דבר בתחומי הרדיו, בתחומי המיקרו ובתחומים אחרים. אז אפשר לבנות דברים שדומים מאוד לטלסקופ,
צלחות תיאורות, מאוד דומות לצלחות, למי שמכיר יש יס, צלחות של לוויין, והצלחות האלה הן ענקיות, הן בקוצר של חלקם אפילו בקוצר של עשרות מטרים, הן לא צריכות להיות מבריקות, הן בסך הכל צריכות להיות ממתכת, והן מחזירות ובעצם קולטות גלי אור, אבל שהן לא בתחום הנראה, הן בתחום הרדיו ובתחומים אחרים, ובאמצעותם אנחנו מקבלים ברחבים רחוקים משדרים גם אור שהוא לא נראה, אלא אור בתחומי הרדיו, אנחנו יכולים לקבל גם מידע במכשירים האלה. יש מכשירים כאלה פרוסים בכל העולם. לא רק אנטנות של לוויין, אלא מכשירים שהם מחפשים מידע באמצעות טלסקופי רדיו מכל העולם, חלקם אפילו מחפשים אולי יש איזושהי ישות חיה באיזשהו מקום אחר, אולי משדרת לנו את המצב ליצור איתנו קשר. תודה רבה.